עכשיו אנחנו עם העניין הזה, 25 שנים של חפירות ארכיאולוגיות, הן מסתיימות עם המוזיקה הזאת. אז כאן אנחנו רואים את צוות החפירות הארכיאולוגיות של אוניברסיטת בר אילן, באתר תל צפית וגת. הם החליטו לחגוג רבע מאה של חפירות ארכיאולוגיות וגם גילויים מאוד מרשימים. נראה לזה חפירת הכסף. נשאר להם כוח אחרי כל החפירות הארכיאולוגיות. אתה רואה בשמש עם כל העבודה וזה, אבל אתה יודע, הגיע הזמן גם לחגוג את העניין הזה. איזה יופי. כן, אם הם היו מקשיבים למחקר שלנו, יכולים לעשות את זה, אתה יודע. בישיבה, כן, בישיבה, אולי בזום, אולי תוך כדי משחק. כן, לגמרי. טוב,